נוסף כך נרחב המהדורה המרכזית, שתכן נמל לדויקין, הלייבזון, שלום לשתכן. ואנחנו מתחילים איתך, יונה, עם הטעיה שנעשית על גבם של קשישים שמגלים שפשוט סוחרים בפרטים שלהם. נכון, לחצני המצוקה הפכו למאוד פופולריים בשנים האחרונות, דרך גם לקשישים שנשארים לבד, ככה שהקרובים שלהם ידעו שהכל בסדר ויש להם אופן להזיק עזרה במקרה של מקרה חירום. יד שרה בחודשים האחרונים התחלת למוצר חדש, ובעיקרו בחינם, וזה גורם בשוק להרבה מאוד בעיות, בין היתר לנסות ולסחור בפרטים של לקשישים הללו, בני הכתבה. לבד, כל הזמן. לא רוצה עזרה, לא רוצה כלום. יש לי אופי כשאני לא יכולה. כל החיים שלי עבדתי לבד. ליליאן תחגוג בקרוב יום הולדת 84. היא גרה לבדה בשנה האחרונה, וילדיה חשבו שזה הזמן, למרות העקשנות שלה, ללחצן מצוקה שיהיו רגועים וידעו שיש לה איך להזיק עזרה במקרה חירום. אמרו לי שביצרה אפשר לקבל את הלחצן הזה בשבילה בחינם. אז חיפשתי איך משיגים את זה, אז כתבתי בגוגל, לחצן מצוקה יצרה. קיבלתי דף ככה של תוצאות, והראשון בהם היה כתוב לחצן מצוקה יצרה, אז נכנסתי. לחצן המצוקה של יד שרה, כזה שכולל חיישן נפילה, הפך לפופולרי בחודשים האחרונים, בעיקר כי התוכנית הבסיסית ניתנת בחינם. אז משה, הבן של ליליה, נכנס לאתר הזה, דיסטרס בטן, מילא את הפרטים, וחיכה שיחזרו אליו. למחרת התקשר אליי נציג של חברת עזר פונד, שהיא חברת בת של שחל, ככה הוא הציג את זה. והוא אמר לי שהם משווקים לחצני מצוקה. אמרתי, אוי, זה צירוף מקרים, כאילו, איך הגעת אליי? אז הוא אומר לי, אני לא יודע, אני מגיע בבוקר לעבודה, אני מדליק את המחשב, יש לי מסך עם אנשים שאני צריך להתקשר אליהם, ואתה היית ברשימה. משה הוא לא היחיד שכתב בשורת החיפוש לחצן מצוקה יד שרה, ובחר את האפשרות הראשונה שעלתה בתוצאות, וקיבל שיחת טלפון מחברה אחרת. שרתי פרטים ליד שרה, באיזה חולי ששרתי פרטים לשחל. אז זה לא משנה, אני אעביר לך מה אנחנו יודעים לתת. אני באמת לא יודע. אליי למחשב מגיע שם עם טלפון. מאיפה זה מגיע? איך זה מגיע? אינני יודע. על הקו הנציגים מציגים את עצמם כעובדים בחברת בת של חברת הציוד הרפואי שחל, שבין היתר מתחרה ביד שרה עבור חלק מהשירותים כמו לחצן המצוקה. קודם כל זה לא בחינם, אצל יד שרה אנחנו לתת להם פיקדון של 420 שקלים. יש חישה נפילה גם? אחלה שאלה. אני אשאל אותך בחזרה. אתה רואה את סבא הולך עם חיישן נפילה על הדבר? זה יופי של גימיק שיווקי, אבל זה רק לא עובד במציאות. הכלב שלי לא מסכים ללכת עם קולר. אני לא רואה בן 89 הולך עם דבר כזה על הדבר שלו. גם כשאנחנו מגיעים למשרדים של שחל, הם מנסים בכל דרך שנקנה את המוצר דרכם, ולא נקבל את השירות בחינם שמציע יד שרה. אם אתה רוצה לדעת על יד שרה, כן. הם אומרים לך, זה בחינם. ואנשים נופלים בטריק הזה. הם אומרים לך שהשירות חינם. אבל כשאתה רוצה ביקור רופא, שאצלנו עולה 25 שקלים, הם לוקחים 200. כשאתה רוצה אמבולנס, אז אתה צריך לשלם להם על האמבולנס. בקיצור, החינם הוא לא חינם. אנחנו מקבלים מספר טלפונים מאנשים שאומרים לנו, השארנו לכם פרטים באתר האינטרנט שלכם, של יד שרה, ואנחנו, אתם לא חוזרים אלינו, ומי שכן חוזר אלינו זה חברת שחל. דבר הראשון שעשינו כמובן הוא התקשרתי לבעל האתר, ביקשתי ממנו או להפנות את הפונים אלינו, או לחילופין, להוריד את השם שלנו מהאתר. דבר נחום מיד שרה, אתה מחזיק אתר שקוראים לו דיסטרס בטן? אשתי, כן. למה? אשתך, יש לנו בעיה שאנשים שמחפשים את המוקד של יד שרה מגיעים לדף אצלכם. אתם יכולים, אני מניח שאני חושב ששחל קונים שם לידים, אתם יכולים גם לקנות. לא, אני רוצה שתוריד את השם שלי פשוט מכל האתר. לא, זה לא יקרה כנראה, אבל... אוקיי, אז זה יעבור למצב משפטי, כי זה פלילי להנשים שם של... סבבה. יום טוב, תודה על המידע. כשביד שרה שמעו את התגובה של מפעילי האתר, הם החליטו להגיש תביעה נגדם בסכום של 100,000 שקלים. בעלי האתר למעשה כאן ניצלו את אותם אלפי או עשרות אלפי קשישים, שבסך הכל מה הם ביקשו? הם ביקשו לקבל שירות חינמי של משדרי מצוקה, של אדם ערירי שנמצא בבית והוא נופל, שמישהו ישמע אותו. צר לי לראות שבמדינת ישראל בשנת 2018,
איך אומרים, המוח היהודי ממציא פטנטים בשביל לראות את הקשישים. למזלנו פה, אני טיפלתי בזה ולא אמא שלי, ולכן הדבר נעצר, אבל אני מניח שיש פה לא מעט אנשים שנפלו בפח הזה. גם אנחנו ניסינו בעצמנו לקבל תשובות ממי שעומד מאחורי האתר המתחזה. רציתי לשאול אותך לגבי האתר דיסטרס בטן שאתה מפעיל? לא, זה אי הבנה. אנחנו לא ידענו מזה, וטוב, שאנחנו נוריד את זה, הכל. זה מיותר, מדבר משהו כל כך קטן, זה כמו ללכת את בלוק שלי, את בן 12, דרך אותו היקף מפרסים. בזה את הזמן שלך, אבל. אתה לא מוכר פרטים של אנשים שמשאירים בידיעה שהם פונים ליד שרה לחברות אחרות? לא, ממש לא. אבל זה מה שאמרת לנציג של יד שרה בהקלטה? ממש, ממש לא מה שאמרתי. האתר הזה עדיין קיים? עדיין מופיע בו הכיתוב יד שרה? כל מה שהיה קשור ליד שרה מבחינת פרסום ירד, וגם לא היה אמור להיות במקום. מחברת עזרפון נמסר בתגובה שאם הטענות אכן נכונות, הרי שמדובר במעשה חמור שבכל מקרה איננו על דעתה או בדיעתה של חברת עזרפון. אנו בודקים את הנושא על כל היבטה וננקוט בכל האמצעים הנדרשים כנגד מפעיל האתר. כן, יונה, ומה אומר לך בתגובה מפעילה אתר? אז הוא אומר לנו הערב שמדובר בכל נראה בטעות, הוא כבר הוריד את השם של יד שרה, הכוונה לא הייתה להטעות את הציבור. כן, עוד גרסה לשום נותן הערב.